היה פעם איזה בעל חווה, בא לאשתו, אמר לה, אשתי, דעת שאני בחור החלטי. אמרה לו, מה כפרה, מה קרה, הוא דרמטי. אמר לו, תקשיבי, אני הגעתי למסקנה, החמור הזה, חמור. אמר לנו, חמור. לא, לא, אבל החמור הזה רגשו חמור. הוא אוכל, שותה, הוא לא עושה כלום. הוא כל היום יושן בחווה. כל היום הולך מסתכל בשדות זרים, זה כמו איזה... לא, לא מתאים, לא מתאים, מה צריך את החמור הזה? אמר לי, טוב, אז מה אתה עושה? אמר לי, תקשיבי, אני אגיד לך את האמת. הוא רק הוצאות, בלי הכנסות. אני שוקל להגיד לך את האמת, כאילו, לא זה. אני בלילה, אולי תשמעי צרכה של החמור, למה? בבוקר תקומי, תשמעי ששחטו אותו. מה, אתה שוחט אותו? מה אני אעשה? הוא לא מטיב איתי, אני אשחט אותו. מה לא טוב, מה שתגיד, בא לי כפר עליך הדרמטי שלי, הבעל הבית זה, עשה את זה, זה, יצא, הלך. מי שמע את זה? הכבש. הכבש שמע שהולכים לחתוך את החמור, לשחוט אותו. מהר התחיל, רץ לחמור. אמר לה, חמור, תקשיב, אני חייב להגיד לך את האמת, בגלל שאתה חלק ממני, ואנחנו ביחד פה הרבה שנים וזה. אני רוצה להגיד לך את האמת, שמע, אני שמעתי את בעל הבית אומר שאני אשחוט אותך היום. בלילה אתה הולך לשחט. אמר לו, מה, למה? אמר לו, כי הוא טוען שאתה רק הוצאות, בלי הכנסות. אמר לו, אז מה אני אעשה? אמר לו, תשמע, אני בתור כבש. אני יודע, תקשיב לי. תתחיל לעשות עבודות בשטח, בזה. תתחיל להטיב עם הבעל הבית. אמר לו, טוב, שאתה אומר לי, תודה. חוזר בערב בעל הבית. הוא רואה את כל החווה שלו. חרש אותה, ניקה אותה. מה זה? אומר לי, אשתו, תגידי לי, ראית חווה? אמרה לו, כן. מה, מי, מה? אמרה לו, החמור. מה החמור? וואלה, היום החמור עבד כמו חמור. אמר, וואלה, שימחת אותי, בואי נשחוט כבש. אבל זה ככה בחיים. אתה עושה טובה למישהו, בסוף אתה אכלת אותה. ציון! ציון, כבר עליך את העז, אתה אומר, זה תקציר לכל החיים, ציון. זה תקצירון, כבר על ציון, אבל זה לא נכון? זה הכי נכון בחיים. דו לכם, זה משל ונמשל, זה מצחיק. אמיר, תזכור. מי שרדף אחריך ורץ אחריך לעשות לך טוב, מי שבא להציל אותך לעשות לך טוב, מי שהתחנן אליך, אני רוצה לעשות לך טוב, מי שבא אליך להציל אותך שלא יהיה לך רע, בעולם הזה שוחטים אותו. בעולם הזה לא סתם כבש נקרא כבש, כי כבש משביע ומשמח את כולם, אבל הוא נשחט. אומרת התורה, אבל אשרי אדם שזכה להיות כבש בעולם הזה. אתה יודע למה? כי כבש, להבדיל מחמור, סוס, כבש הוא טהור כשר, אלה טמאים. הסוס גאוותן, החמור חמוריקו, הכבש אין ממנו כלום, אבל יש לו את הבשר הכי טעים. אתה יודע למה? כי הוא עשה טוב לאחרים. הוא נשחט. אבל אומרת התורה, מי שנשחט סימן שהוא כשר. אם אתה לא כשר, יורים בך. אם אתה כשר, שוחטים אותך. ואם אתה נשחט, סימן שאתה כבש, ואתה טוב. תזכרו את זה כל החיים שלכם. את המוסר הזה תיקחו לכל החיים, אשקלון. היה שווה לבוא לפה כדי קצת לחדד את המוסר הזה. זה מוסר חשוב מאוד. אם אתה מרגיש כבש ועדיין תחי, תגיד תודה רבה. זה טוב, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. ואותיות כבש זה כי בן, כי בן שלי. אתה בן שלי. כבש זה כי בן, כי בני. כבני שלי, כבן שלי אתה. אתה בן שלי, זה כבש. אתה כבש, אבל אתה בן שלי. אתה עושה טוב לכולם, אבל אתה עושה בסוף, אני משלם על טוב בסוף, אל תדאג. אם אתה מרגיש כבש, ציון כפרה עליך, תאמין לי, עדיף להיות כבש מחמור.